המשקיעים האירופאים מגיעים. זאת התגשמות ההבטחה, יהיה לי כסף לבריכה, אבל להם עדיף למכור סיפור תמים. הם מגיעים, המשקיעים האירופאים, הם מגיעים, המשקיעים האירופאים, הם מגיעים. רגע, אז הסתובבו פה עכשיו מלא בלונדינים? כן, כן, והם יחפשו לכם באימייל ויחפשו מהמורות, כן? תסתובבי את המתנוע ותקצרי את הסמלה. עדיף שלא. למה לא? הם יבקשו תוכנית עסקית ולראות חזון חברה. אז קח אותם לכותל ולישו בגליל, לעיסוי ב-VIP. הם מכירים את התרגיל. תרשמו לפניכם שורה של הנחיות, תפסיקו לקלקל ולהרוס הזדמנויות. לא מדברים על מספרים, לא מדברים, לא מדברים, לא מדברים על לקוחות, לא מדברים, לא מדברים, לא מספרים כמה עובדים, לא מספרים, לא מספרים, ולא מדברים על סתם שטויות. תנו לכם סיבות לגמור לנו את הטיפות ואת הקנר על דברים. אני נולדתי. היי, ששש, שאסור לי לאשר שקיימים. הם מגיעים, המשקיעים האירופאים, הם מגיעים, המשקיעים האירופאים, הם מגיעים, רק נעבוד יותר קשה אם הם הבוס. הם מגיעים, ולא בסוף כל דייט שוברים את הכוס. אני אשלח לכל אחד דרישות במייל, כי כבר מחר המשקיעים בישראל. עמרי, אני מצטער שאני עושה לך את זה שוב. אתה אחראי על המצגת. מצגת, אני? המשקיעים מאירופה הכי חשובים. צריך מצגת של פרופיל חברה שתסיר להם את כל החושים, ספר להם מי אנחנו ורק את הדברים הטובים. תרגיש חופשי, תרגיש חופשי להזמין פיצה. תודה, אמיר. אשתי, אני מצטער שאני עושה לך את זה שוב. מה, שוב? אבל נפלה עליי מצגת. איפה הן נופלות כל הזמן? הרגע הודיעו לי שמגיעים משקיעים מאירופה. באירופה? מאירופה. ואני רוצה להיות איתך, רוצה אותך כל כך כל כך. אל תבטלי את האורחים, תתנצלי בשמי מקסים, ואל תדאגי, אל תדאגי, אני מזמין פיצה על חשבון העבודה. בעלי, אני מצטערת שאתה קבור, אבל הסוף אולי תבוא הביתה. כבר ויתרתי על האורחים, ממש אבל ממש לא נעים, אולי תבוא הביתה. אני לא יכול. בוא כבר הביתה, לכולם מסביר למחר, למשאים ששוב בצער. עזוב אותך מפיצה. קיבלתי תודה. שורה
אתה אחת היחידה שמבינה אותי. סמיילי. סמיילי.